כן, על זה שאנחנו לא יורדים למגרש הפוליטי חטפנו הרבה ביקורת. זה שאנחנו לא יורדים למגרש הפוליטי חטפנו הרבה ביקורת. כל פעם כשפסק הדין לא מצא חן בעיני צד אחד או אחר. ואנחנו מתעקשים להיות א-פוליטיים בכל זאת. ולדבר משפטים ומשפטים בלבד. גם הכנסת חשבה ביקורת, אם כבר כולם פה אומרים שאתה יהיה ביקורת. טוב.